שאמרת לגברים של קיר, כן? כן, כן, נגיע, נגיע, אנחנו צריכים להגיע ל... שלוש. זה סי, אתה רואה, זה המנהרה שראיתם. כן, שאני ממעלה. למה אוכלים עדשים ומציל קשות אחרי שחוזרים מבית העלמין? היינו ריבועים שם. לא פה? זה הכי זול. חברים, בבקשה, בבקשה תהיו יותר איתנו. 18,000 שקלים כדי כזה. איך הגיעו לקומות עליהם? כן, בטח. יכול גם לדבר רגיל. לא להתקרב. ריבונים. לא, שאלתי הכי גאו, אתה שאלת לי. אה, שובים אותך. יהודה, דבר. יש לתת מממן עשרה קברים תושבי הארץ. טוב, כולם פה? כן, כן, כולם פה. כולם פה ובקוקה אחת. דבר. אם תסתכלו משמאלי, המנהרה שראיתם מעל הבניין, זו המנהרה הזאת, זוכרים? כן. סי? כן, סי. איפה שעמדנו במרכז. אז אמרנו C, B ו-A, עברנו בעצם את השלב הראשון, בעצם השלב הראשון שנקבור בו זה יהיה השלב הזה, מהאזור הזה כאן ומערבה. כל זה יהיה מוכן לקבורה. לא דיברתי על התאורה, התאורה תהיה תאורה מאוד מאוד חכמה. תאורה, כולם מכירים? בסדר, כן, שני. התאורה חכמה, קיבלנו הצעות מחיר מגופים בכל מיני מקומות בארץ ובעולם. כל גוף תאורה היה אמור לעלות בסביבות 1,600 שקלים גוף תאורה אחד, 4,000 גופי תאורה. בסופו של דבר הצלחנו להביא גופים ב-800 שקלים מפולין, גופים מאוד חכמים, שהשבוע הבא נפגש עם חברה שיודעת להתאים את המדיה לגופים האלה. לכל גוף יש לו מערכת דלי, כל גוף יש לו בקר עצמאי, ואתה שולט עליו ממערכת ממוחשבת. אתה יכול להחליט שהוא יעבוד שעתיים, שלוש, שעה, דקה. אתה יודע אם הגוף הזה צריך להחליף אותו, אתה יודע אם יש לו תקלה כזו או אחרת, כמה שעות עבודה יש לו. ובעצם התאורה היא לא תדלוק בו באופן קבוע 24/7. אלא יהיו פה 10% תאורה קבועה, והתאורה הגדולה היא תהיה בהתאם למשתמשים. כל קבוצה שתיכנס, האור ידלק בהתאם לשימוש, לתחום של זה. הדרישה שלי הייתה 150 לוקס, כשאדם יכול לקרוא מספר תהילים קטן. הגענו בסופו של דבר 4 מטר מהפנס 200 לוקס, מתחת לפנס 400 לוקס. יהיה פה אור זה. גולת הכותרת של הפרויקט הזה, בסוף אני אראה לכם בטלפון שלי, בעקבות כתבה שהייתה בגרמניה, בברלין, במקרה, אני הייתי בכתבה הזאת. התקשרה איזה גברת גרמניה, דיברה עם המנכ״ל. אמרו, תשמע, ראינו את הכתבה שלכם, בעלי, הוא נמצא בישראל, גרמנים, לא יהודים. הוא מאוד התפעל מהפרויקט ויש לו מה להציע לכם. טוב, נפגשנו עם הבחור, הגיע לפה, קודם כל הוא נדהם מהפרויקט. הוא אחד מאומני הזכוכית הכי גדולים בעולם, כמו צ'יולי. אבל ברמה של תאורות מיוחדות, ולמעשה סיימנו הכנת חוזה במרכז של כל צומת. יהיה פה גוף תאורה 3 מטר קוטר, וכל גוף כזה יהיה קרוב ל-500 זכוכיות בצורת חומשים, כדור בתוך כדור בכל כדור, מערכת תאורת לד בפנים. זה גוף, אתם תראו את זה, נראה לכם אותו, זה מדהים. וכל גוף כזה עולה סדר גודל של 260 אלף שקלים. אז אנחנו הולכים להזמין 10 גופים כאלה, וזה בעצם ייתן את כל ה... אז אנחנו עזרנו לו, לא הוא עזר לנו. אנחנו עזרנו לו. למה זה הגול? הקבורה בירושלים התבצעת גם בלילות.
אנחנו קוברים בערך עד 12 בלילה. מעבר לזה היו פה שערים שהסתגרו ויפתחו שוב ב-6 בבוקר. קודם כל כן, הבעיה היא שיש עדות שנוהגות להניח אוכל על המצבות. אז הייתה משפחה שהייתה שמה כל ערב ואמרה, וואו, הוא קם והוא אוכל הרבה. מסתבר שהגנן היה לוקח את האוכל כל יום. חתולים יכולים להגיד. אור לטיול השישה. אוקיי, כמובן שהיום לא ניתן לקדוח קדחים בצורה מלבנית ומרובעת. לקדוח בסלע הזה לא היה קל. ניסינו כל מיני מכונות לייצר בארץ, הקבלן, ולא צלח. לבסוף הוא הגיע לפינלנד, בפינלנד תכננו וייצרו לו שתי מכונות. פעם ראיתם איך כותבו כניסאות? מיקרופייל. אז לא ייצרו בעולם מיקרופייל אופקי. ייצרו מיקרופייל אופקי, המיקרופייל הזה הוא מדהים. הבעיה הייתה במכונות הראשונות שידעו לקדוח, אבל לא ידעו להוציא את הגושים. המיקרופייל בעצם מה שהוא מרסק את האבן, ודרך החריצים כל הפסולת יורדת, אבל לא יפינו אותם. ואז כל החול בעצם מצליח את זה, ואז יש קדח. בסופו של תהליך, מה שתראו, בסוף זה יהיה ריבוע של מצבה. לא תראו עיגולים. בחזית יהיה ריבוע של מצבה, החלק התחתון של הסלע, בערך בגובה 30 סנטימטר, יהיה חצי רבע אבטיח כזה מבטון, שבתוכו יהיה מילוי אדמה. על זה יושב, הנפטר לא יושב על הקשר, אלא על אדמה. למה לא? קודם כל, לא כולם באותו גודל. לא יהיה נעים להכניס נפטר בצורה כזאת. בטח, רוצים שהנוזלים... לא, חיבור אדמה יש פה, זה סלע. שהנוזלים יתנקזו לתוך החול, ולא... כי בטוח שיש סדקים בתוך המערכת. תשאלו איך אנחנו מגיעים לכוך העליון. אז תסתכלו טוב, תספרו שלושה כוחים ואז יש מרווח בין הכוח השלישי לרביעי. פה תהיה מרפסת. בין השישי לשביעי גם מרפסת. עכשיו למעשה, מכל נקודה במרפסת הזאת יוכלו להגיע באותו מפלס לכל המנהרות, רגלית. ובכל מקום גם יהיו מעליות כדי ליצור את הנגישות, לעבוד בתקן של הנגישות. רגע, אז פה יש שיטה אחרת, ופה שיטה אחרת? כן. פה הסלע הוא בעייתי. ניסו עגולים שם. עכשיו, מסביב לכל עיגול כזה, בין קבר לקבר, תראו, יש צינורות בולטים. יש עוגן מפלדה, אורך סלע, עם צינור, שדרך הצינור הזה מזרקים טיט. מלט נוזלי, שהוא בעצם חוסם ואותם את כל החריצים שיש בסלע, וזה יוצר מקשה אחת שהעסק הזה לא יקרוס. מה האורך של העניין? האורך הוא בסדר גודל של 2.40 מטר, זה כולל הקיפוי של הבטון, של האיתום, של הזייפקס. אז למה לא חצבתם כאן? כי זה מתנגש בצד השני? לא, בדיוק, אם אני חצוב פה, אז יתן לי בעיה מכאן. לא רק זה, אלא גם הדרישה הקונסטרוקטיבית להשאיר עמודים. זה התומך? בוודאי, כן. כי יכולתי לעשות רק בצד אחד כוכים. יכולתי לעשות בצד אחד כוכים, אז שאלה יפה. תגיד, מישהו כבר באו לגנוב לכם את הרעיון? מגיעים לכל העולם? אין לגנוב, אנחנו מוסרים מידע לכל מי שרוצה. אז הגיעו אנשים מהעולם? כל העולם. יש מדינות שאתם שטח בלי סוף. שאלות בואו נשאל תוך כדי הליכה, כי אני סיכמתי עם הנהגי הסעות שעות מסוימות. לא, אין בגלל. עושים רק פלט רוסים. זה אחרי שעשו את העיכול. העיכול נשאר. זה עוד ממשיך. כן, זה עוד ממשיך עוד איזה 200 מטר ועוד כמה עמדות. אתם נמצאים 60 מטר מתחת להר למעלה, מעל אלה שבניינים וגברים. כל עובר מתוך העמודים עצמם, כאילו, העמודים הגבלים. בין קבר לקבר יש קטר של מטר על גובה פה, שזה מטר לגבר מעל פה, בקבר לקבר. בצד העמוד של האדמה, זה מה, אין עמוד כל הזה. זה גובה.
של הקופים האלה, אתם לא מתחתית של האבן? זה בעצם גובה הרצפה, והגובה עד למעלה בין 14 ל-15 וחצי מטר גובה, והרוחב הוא 16 מטר, זה הסדר גודל של ה... כפי שאתם רואים, במקום הזה הסלע הוא בעייתי, לא עשינו קידוחים בתוך הקיר, אלא בנינו את הקופים כמו שראיתם בפיר C שם בסוף, יצרנו פה 4 קומות ואת המרפסות שהן תלויות פה. עכשיו שימו לב, במנהרה הזאת למעשה, מה שנשאר בין הקברים זה מעבר מאוד מאוד קטן. אנחנו נבנה פה 5 שורות של קברים בלבד, בתוך אתר. אבל מצד שני יש לך הרבה יותר קברים בקרים מאשר שם, אז בטח יש לך יותר ל... בוודאי, בוודאי. בשונה מהמנהרה פה מימין, המשך של סין, בעצם הקבר כבר נמצא בתוך הסלע, מה שיבלות החוצה זה רק מרפסות. אז זה מאפשר מתחם הרבה יותר רחב ולבנות 10-11 שורות של קברים. הנראות פה הרבה יותר מעניינת ויותר פתוחה מאשר, אבל מאחד ועשינו מקסימום של קברים, אז גם היום עצמה שפה המרפסת הזאת הגיעה בגובה של גרזות, ואז יש פה דיר מעניין, מדרגות, וכל זה מתקשר בסוף לכל. אז אני מבין שאתם מפסיקים לגבור על האדמה, כל האדמה. עזוב, אני מדבר שאתה מגיע, שטח שם, לא, לא, כולם יהיו בטוחים. פה יהיה כאן. רגע, ומה אלה? לא קברים. גם וגם. אז אני אומר, בסדר, אבל אני אומר, רוב האוכלוסייה תהיה בתוך טוחים. אבל אם האוכלוסייה כבר מוכנה... מה יהיה בעוד עשר שנים, אנחנו נצטרך להגיד להם יהיה עושים. זה מה שאני מתכוון. כן, אין קרקע, במה? לא רוצים להרוס מחנות עולם וכולי. בסופו של תהליך החזית של הכוכים נדחים בקיר יהיו בדיוק כמו החזיתות פה, מה זה מה שתראו משתרים עליהם עיניות לזר, יש שם חונה שקודחת, תגידך בדיוק במקום, זה מחבר את התכונה לתוך החור. שאלו שאלה, מה קורה עם העתיד? מאחר ואנחנו מבוגרים כבר, אני בן 62, לא יותר, לא יותר, לא יותר. מוזמנים לריצת 2000 מתים, אם אתם רוצים, אין בעיה. קודם כל ניתן לבנות עוד מפלס מתחת למנהרות האלה. אבל אם אנחנו רוצים להסתכל לעתיד ולהכין את המערכת לעתיד, בפיר עצמו אנחנו הולכים לחפור עוד 10 מטר למטה, לצוף תקרה, ובעצם בהמשך זה יהיה הפיר שיוביל לקומות התחתונות, ובהמשך אנחנו משאירים כמה קומות לפתחים להמשך להתרחבות, עם, כמו בנקבת רסקיה. זה מלא לכם. שתיים. דווקא נכנסת, נכון? היא המטופל של נשא לנסק. לא, נכון, צורק אנשים שמותר, יותר צפונה.
בשלב הראשון נקבל 7,000 קונים. זה עלויות, יכול שנפסיק, נעשה את זה כאן. אנשים שמנים, אנשים בוא נגיד גדולים. במידה באמת, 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 גם בקבר רגיל, בדרך כלל מקבלים אינדיקציה. שירותי הקבורה יודעים לשאול. בקבר רגיל הוא לא יקבל. אז עושים קבר מצוין, ומחברים אותם על אותו, ורקוף זה בטון, זה לא יהיה אפשרי. גם, בטון ומחנות. לא, כמו בחמיקה אתה לא יכול לעשות כלום. גם בקרקע אתה לא יכול לעשות כלום. תביאו אותו מחוץ למנהרות, בקבר רגיל. מה? לא כל הסרט. אז אם אחד בספר. כהנים, חבר'ה, כהנים, אין להם מה לפסות, ברור. כי התאומה בוקעת למעלה ולמעלה. פחות, אני אשאל לכם שאלה אחרת. המתחם הזה מעביר בערך 10-12% מכל המנוחות, אבל ההסתעפות הזאת בעצם עוברת מתחת לכל מערכת הכבישים למעלה. יש פה בתי חטף. הכהן אצלנו הוא מאוד מאוד מחמיר, שלא, לא קשור לרב רושע, יש לה חברה קדיש לכהן מאיזו חסידות. מה עושים? הוא לא יכול להיכנס פנימה גם. אני צריך לייצר לו הדמיות וגם דגמים של מה שקורה בפנים. מה מסתבר? ברגע שלך קיר אנכי ואז מתחיל הקמרון, נכון? יש קיר אנכי ואז הקמרון. אם בין הקבר האחרון לקצה הקמרון יש דרך, זה בסדר, אבל מה אני עושה פה? לא, יש חלק מתחת למחשב. לא ישנתי בלילות. קמתי בבוקר אחד, 3 בבוקר, הגשתי למחשב, אני שואל שאלה את הכהן. התוך העליון, אני לא קובר בו. איזה גאון. כולם בעליונה לא לא, איפה שיש כבישים. או איפה ש... כן, אין בעיה, יש לנו מדידות מסולבות, כן, אני כבר עושה סימן אצלכם, בצלח. לא, אבל יש בעיה עם כבישים עתידיים. אין, לא יקביש. אין, יש לך חלקות בין לבין. נכון. עכשיו, בואו, הוא בא בהקשר, אני אומר, תשמע, נכון שזה בעזר, אבל לא כל הגברים מגדיל, אין קו רציף. מה עושים? יכול שקבר חצתה הצידה 2 סנטימטר, ספק לא. אז תרחיב את העליון, ב-2 סנטימטר. אי אפשר להרחיב. אי אפשר? אז אמרתי לו ככה, תראו, הקוטר של הקדח הוא 73 סנטימטר, רוחב הקבר עצמו הוא 60, אז בחצי קשת הזה נוצר חלל, אני אשים 2 לוחות מקרקע, שני הצדדים, עם חלל משלי ישר חלל, ונקבור את המת בפנים. הוא התלהב, אמר זה נכון, אבל אני רוצה לראות את זה. בניתי לו דגם של קלקר, כוך מקלקר קדח כזה, עם כל האלמנטים, זה מחכה לו בחוץ לשבוע הבא, נבוא דבר. כל זה מבצעים את זה? יהיו 2 לוחות בתוך כל קבר, ברגע שפותחים את הקבר, ישימו את 2 הלוחות האלה, ובואו, אין לו מה להגיד. עכשיו אני בטוח שאין שום בעיה כזאת בעולם, בכל העולם. אין בעיה. אין בעיה כזאת. עכשיו, בגלל זה באים לראות את הקטע של הטומאה. כל כהן שטס היום לחוץ לארץ, מה? טס מעל כולו. תגיד, כאן ברת החנייה, יש בעיה. לקבור אפשר, אבל אחרי שוב לא. שוב בני, אנחנו לפי מספר עצמי קברים. נכון. כאילו, לוויה מאוד, לא כך בני את ה... 500 קבר זה חניה אחת. כן. מה עושים? זה חניית נכים בכל שכות. כן, מה עושים? זה אפילו תוכנן ככה. לקחתי חניה קיימת, נכנסת כל התוכנית. אני עבדתי פה 2.5 בלי יותר חפירים. וואו, לפני תוך 2? בלי יותר חפירים. מה 14 דמטר 2016? 4, 14, כן, 14.
תגיד תודה שהעירייה לא באה. באו לפה ועצרו את העבודה. איזה גורם בכיר בעירייה, שהוא לא עודכן שיש דבר כזה, הוא נפגע, עצר את הבנייה. כל יום העבודה כזה, 500 אלף שקלים. לקחתי מיטה צדה, מחלקת התכנון והבנייה, שם יש שם. חודש ושלושה ימים קיבלתי את זה. היתר הבנייה לקח 8 חודשים, תכף לוקח 3 שנים. אבל אם אחד שוב, לא הייתה הבנה מה הפרויקט הזה, זה היה קל. מה הבאתם את העירייה? כשהגיעו על התוכנית, חשבו שזה בעצם תוכנית אנכית, ולא, זה בניין, ולא... הבאתי לפה את האדריכלית שאחראית על כל ההיתרים, עשינו. רגע, זה היה בתקופת אולמרט? לא, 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 זה יכול לעשות את הבעיה. האישורים הוגשו ב-2011. והוא שוב ב-2013. הוא יכול לפתור את הבעיה בקשה. אתה רוצה עיר, אתה לא מבין את הבעיה. את אולינן פתור? בכל הדברים הוא יקבל. איפה אקסיה? אגב, היחד של השתי אמרנו את עוברי כושרים שלו. אה, אז זה יבוא. מי השר אחראי מסכן? זאת אומרת, הוא חתם על הגירוש מיקוי שתקי. שרה תגיע. אגב, ביבי ושרה כל שנה, ארבע פעמים מבקרים אצלנו. ההורים שלו, ההורים שלו, כל שנה זה שבוע סיוט. כי הוא מגיע, כשהוא מגיע לבקר את יוני זה שחלוט. יוני לא פה. אני בארצל, הייתי פה. אגב, אני מגיע שלושתך, אתם מכירים אותי בלגים, ועוד כמה זה, או עכשיו, אתה שם בקר. יש לו את זה. תגיד לי איזה שאלה. אין המפתח. אני אסבור לו. אני אסבור לו. אני אסבור לו. השאלה ששאלו, האם זו המכונה שיוצרה בפינלנד, אכן זו המכונה. היא נראית פשוטה, היא לא פשוטה בכלל, היא יודעת לטפס עד לכוח השלישי, היא יודעת לתת זווית כלפי פנים, אם יש נוזלים מהנפטר, שהנוזלים ילכו לאחור ולא בחזית, היא יודעת לזוז כמו חרגול הצידה, כמו הכביש, ויש לה עוצמה אדירה לקדוח סלע גם ברמה של גרנית. שאלו מה עושים עם כל האדמה שיוצאת מפה. חלק גדול מהאדמה, לא גדול, חוזר לקברים, הורסים אותה, מחזירים לקברים. אבל 300 אלף קוב יצאו החוצה לאחר שקט שומעים איך קדחו את הקדח למעלה? אני אענה לכם. כולם מקשיבים? מנהרה, מנהרה בשונה ממניין. מניין מתחילים מהקומסאות, יסודות, קורות, רצפה, עמודים ותקרה. מנהרה חופרים מלמעלה. אז חופרים עד תחתית גוף הראשון, קודחים, יורדים עוד מפלס. ניתן לראות את זה כאן. יורדים מפלס, קודחים, כמו שחופרים, לא בצד. מי שהיה במערות בג'וברים, מערות הפעמות, שואל, איך עשו שם את הקולומבריום? איך הגיעו למעלה? הם ניבטו שם, ואיך יש שם בוי קובל. צינור כאלה סוגריים. תפי אחד, תפי אחד.
אם תסתכלו בסופר פוזיציה שקיבלתם, המגדל שראיתם שם באמצע, זה למעשה הפיר המרכזי, זה הלב של כל הפרויקט. זה יושב על ציר D, בין ציר 1 לציר 2. הגובה שלו בין 55 ל-60 מטר, כי הגובה הקרקע זה לא פה, זה למטה, כן? פה זה עוד יחפר למטה. ואמרנו שנחפור עוד 10 מטר כדי העתיד, בעתיד נוכל לבנות פה עוד מפלס למטה, הנכדים שלנו. לא, לא, אנחנו, או אתם, הצעירים, הילדים. יהיו פה 16 קומות, בכל קומה 266 קברים, פריקסטים מקלקה. איפה הקברים? בקירות? בקירות? לא, לא. פנימה. זה בערך יהיה בסוף של דרך כ-60 מטר. זה רעיון, עוד רעיון. כן, יהיה פה 3,000 כוכים, כאשר הפיר המרכזי עצמו, בהיקף שלו יהיה מרפסות לכוכים עצמם, שהם מנותקים מהמערכת. 3 מעליות, כל מעלית מורידה 35 איש. בצד שמאל יהיה פיר פתוח לגמרי לכל הגובה, כל המערכות עברור. תעלות עברור, צינורות עברור, מדיה. מתח נמוך מאוד, צנרת חשמל, צנרת מים, כל ההזרות לספיטלרים, כל הכל יעבור דרך הפיר הזה. ולמעלה נבנה עוד שתי קומות של בניין, לא תראו את השמיים, רק דרך הפיר. עוד שתי קומות, כל חברי חשמל, אלקטרוניקה, כל שירותים למעלה. וקומה נוספת, גנרטור חירום, הפרוחים וכל מה שקשור לעברור. ולמטה, למטה, מפלס תחתון, מי שיורד, הוא יראה מערכת זכוכית עם מוזיאון, יש שם קברים. מתקופת המקרא, מתקופת המשנה, הגמרא, תמונות מאוד מעניינות, תמונות מיוחדות. ויש פה 4 עמודים, שבעצם זה עמודי סלע, שחיזקנו אותם עם רשתות ברזל. עליהם בעצם אנחנו נעמיס את כל התקרות שלמעלה. כי צריך לגשר על המפתח הזה. פה אני אוכל לבנות כוכים, ועליהם בעצם לבנות את התקרות. בצד הזה יש לי את המנהרות, המפתח הוא גדול. אז על העמודים האלה תשב קורת בטון. רצינית, ועלה ישבו שער כל המערכות. תגיד, אבל... המדרגות פה, כל פועל שעשה בעיות, בשלב הזה, בקשיב לנו לרדת לתת אוכל לחבל הזה. הפתח לשמיים... אז הסתיים בדיוק הפרויקט הזה. זה לא החמצה להשאיר פתח לשמיים גם לעברור וגם לאור טבעי? זה לא החמצה, כי אם אתה גבל ב-3,000 דברים, ולעניות דעתנו לא צריך שפה עברו, כי עברו פה יהיה בכל מקרה, ארבעה פתחים זה מספיק. אבל זו הדרישה, וזה מה שעושים. אם אתה לא רוצה להוריד, רוצה להוריד 100 איש מכה אחת, אתה לא יכול להסתמך על ה... למעשה, 23 אלה גברים. אם אדם נקבר ליד מנהרה אחת, אתה אותו שם, יכנסו משם. או C או D, נכון? אבל מי שנקבר פה, מאיפה ייכנס? לא, לא במגדל, בצדדים שלו, להשאיר פתחים. בצדדים שלו, זה לא עסק לי. קרן שמש לא תקבל, אבל אור ואוויר כן. יש את הטלות, אבל יש את הטלות הענק שלו. זה מתחלק, כי הרוחות של סמרים, הכל חשמלי, זה טבעי. כן, אנחנו נמצאים מלמעלה. בין 14 ל-16. איך אתם נמצאים משהו שיר לפעמים? פריקס מקרקע בסביבות ה-8,000. קבר כפול יכול להגיע פה ל... גם כן ל-14,000. ויש 23,000 קברים. ומה היקף הכלי שיוצא? 80 מיליון יורו, משהו. 80 מיליון יורו. במימון שלכם רק? אני מקווה בשקלים. 80 מיליון? אבל אין לכם מימון כזה. מימון עצמי. של חברת קדוש. הפרויקט גם כן נכנסנו להתחייבות מול הקבלן ל-10 שנים. גם אחרי שהפרויקט ייגמר, נמשיך לשלם לו באופן שוטף לאורך השנים. לפי מדד אמיתי. אוקיי, שלום שחצינו לי. עברתם או מה? איך נחפר הפיר הזה? איך? נו איך? בקושים, בקושים, כולם מגילים. עם כפיות פלסטיק של קפה, כן? נו, אבל יש פה ארכיאולוגים, יש פה מהנדסים. היה פה
פרפירים, כאילו הם רוצים מה שהיה פעם. חבר'ה, שם המשחק היום זה יצירתיות. יש לכם מעצמת מחשבה, לא? אתה יכול לפוצץ את התקרה, כשנצא אני אעצור, עליך איפה הפיר הזה? אתה יכול לפוצץ את התקרה של המנהרה פה, לגרום לתקרה הזאת לקרוס, ועד לפנות האבנים החוצה. דומה. זה הטופ של הגבעה פה למעלה, כן? שכל הרוב של זנאות, כל הגבעה הזה? 60 מטר. המנהרות נחפרו עד השלב הזה. באיזשהו שלב, הקב"ן יודע לחפור פירים, 4 על 4 לעומק כלשהו. הוא חפר פיר 4 על 4 עד למטה, היו חוצבים, זורקים לתוך הפיר, הכל נופל למטה ומושכים את זה עם משאיות החוצה. והבאגרים נשארו כל הזמן וירדו למטה למטה. התחילו מהתקרה. זה לא כל הקבוצה. נכון, אבל זה צריך בעלייה. נגיע לעלייה, נגיע לעלייה. בעלייה של המקום נגיע ונצלם. עורך את זה? לא, אני, מישהו אחר. טוב, כולם פה? זה גם עולה ליוטיוב אחרי זה. שאלה שאני שואל בדרך כלל, עמית, הייתי בדיאלוג מאוד ארוך, כן 20, 30, 40, 50, והוא, כך שהספקתי להכיר אותו, הוא מאוד מאוד חופר, חופר לטובה, מתנצל, אבל הוא מכין שיעורי בית, הוא עבר כל הכתבות והוא הכין את הכל, ממש שחות כפיים, מה נגיד לך? השאלה שאני שואל, מן הסתם עמית עניין אתכם ואמר לכם בואו נלך לראות קברים ולראות בתי עלמין, לראות מנהרות, כל אחד חשב שהוא הולך לראות משהו מסוים. האם יש שוני מהחשיבה לבין מה שראיתם בפועל? אין דומה. זה לא דומה. לא שיערנו. לא ידענו מה לחשוב. אז ברוך השם שזכינו להיות שותפים בפרויקט באמת ייחודי בעולם. אנחנו עושים את זה באהבה, חברה קדישא קהילת ירושלים. זה נאום שאני לא אומר אותו אף פעם, כן? קבוצה מדהימה, היה לי כיף איתכם, בדרך כלל זה שלושה, ארבעה, כמה עיתונאים וזהו. ובכיף, אהבתי להיות איתכם. תודה רבה. של האובי שצריך להיות מתחת הכביש, שיהיה לכואב. אז לא הבנתי מה זה משנה אם אתה משאיר קבר עליון, אם יש לך מספיק רווח, לא, צריך אוויר, צריך אוויר טבע. טבע אוויר. אגב, תסתכלו לי שם, הנה הגשר שם. שקיפים. רואים את הגשר שם? ואם אתה יוצר מהרד. יהודה, ממש ממש תודה רבה, באמת. אין מילים גם לאבד את המשמעות שלי עם הדבר המטורף שיש. זה בכיף, בכיף. מה שחשוב, ללכת על צד שמאל, כי יש פה תנועת משאיות. 783. בראשון לראשון 2018, שנת 783 כפול 23,025, הגענו ל-202 מיליון שקל, 202 ו-230 אלף שקל. אז 202 ורבע אלף שקל, מיליון שקל, זה הסכום שהמדינה מממנת את הקבורה התת-קרקעית. תוסיפו לזה עוד 28 אלף קברים שיש בקבורת קומות. לכמה הגענו? ל... 245, 246, כמה זה 246 ועוד 202.5? זה לא צריך מחשבון. 246 מיליון ועוד 202.5? בדיוק, 450 מיליון. עכשיו הבנתם? זה הכסף. עכשיו, אני שמתי לב בשיחות איתו וגם בשאלות שלכם אליו, הוא התחמק מלגעת בנקודות הכסף אם שמתם לב. הוא לא נתן מחירים לא של הקברים ולא של מאיפה מגיע הכסף ומקורות מימון, הוא רק דיבר על זה שאנחנו עושים את הכל לחשבוננו. אז לדעתי הוא בכוונה לא נגע בנושא הזה, ולכן אני אגיד לכם שממידע שיש לי מאחורי הקלעים, שבעזרתו עזרו לי בכלל להגיע ליהודה ולשכנע אותו, לעשות את הסיור הזה, הנקודה זה שהחברה קדישא, החברה קדישא כיום מחזיקה את כל בתי הקברות שאמרנו, הר המנוחות, הר הזיתים, הר שייח באדר וסנהדריה, אחרי כאילו הנושא של חפירות קברים בעצם, רק ההחזקה טכנית מחיר של 50 מיליון שקל בשנה. הם הבינו כבר מהר מאוד שהחזקה גם של כזה דבר תהיה להם קצת יותר זולה, כי החזקה של קומות יותר זולה פר דונם. הם הבינו אבל שאין להם מזומנים פעילים. כל המזומנים הולכים על החזקה, 50 מיליון שקל זה כסף מטורף. ומה שהם עשו זה הם התחילו לפנות לבנקים לצורכי מימון.
זה גם שמוכים. אבל כאן... זה הדלטה. זה הדלטה. נכון. לא, זה לא הדלטה, זה הרווח שלהם. אבל עוד ייקח זמן שהם תראו אותם. מאיפה 450 מיליון היום? בקיצור, הם פנו לבנקים ואף פעם לא הסכים להאמין להם מול הדבר הזה. אז מבחינת הבנקים, מה זה להשקיע בכל דבר? זה לא רווחי, זה לא נושא תשועד, אין איזה שום הצדקה כלכלית לבצע את זה. פנו גם לפרויקטים ולחברה עולם, בנקים, לחברות בתוך בארץ, אף אחד לא נתן. ואז הם פשוט עשו את הדבר הכי חכם לעשות, שזה לפנות למדינת ישראל. אמרו למדינת ישראל, אם אתם רוצים פתרון, אנחנו צריכים שתביאו לנו את הכסף. עכשיו, הלוואה של מדינת ישראל זה הדבר הכי חכם שיש בארץ, כי זה ההלוואה שהיא עם הריבית הכי נמוכה בארץ. בנק ישראל מעמיד את הריביות הכי קרובות למה שאפשר לפריים, אני לא זוכר כמה הם לקחו את זה, משהו מצחיק כמו איזה פריים מינוס חצי או פריים מינוס 3/4, יש הלוואה מצחיקה כזאת לסדר גודל של איזה 15 או 20 שנה קדימה, אז בטח כזה עובדים להחזיר את זה. אז הם קיבלו את ההלוואה הכי טובה בארץ ומזה 450 מיליון. אוקיי, הם לא קראו לעצם בור של 450 מיליון כי אף קבלן לא מוכן לעבוד. זה 450 מיליון שקל שעליהם אנחנו מדברים. גם המדינה פרסה, המדינה לא נותן להם צ'ק באותו יש 450 מיליון. הוא עושה להם את זה גם כן וגם כל פעם... זה נכון, זה גם עכשיו שהקבלן מצמיד את זה למדע עצמות הבריאה והעברה של המדינה אינו. כן, יש פה שקלים, אבל מבחינת כלכלה 450 מיליון לא צריך לדאוג להם, יש להם 450 מיליון והריבית הכי טובה בארץ. עכשיו, זה בנוגע לנושא הזה. בואו נדבר כאן...